טוב, ניקח הפוגה מהפיגועים וההפגנות לסיפור קטן ומעצבן מאוד של אזרח, משהו שיכול לקרות לרבים מאיתנו, בעיקר כאלה שהמראה שלהם, אולי שם המשפחה שלהם והמקום ממנו הם באים, הכל ביחד הופך אותם לחשודים מיידיים בעיני המשטרה, וזה מה שקרה ליגאל אזולאי מבת ים, כשהוא הגיע לפגישה עם לקוח ברמת השרון. יגאל מחנה את הרכב שלו ברחוב בשכונה היוקרתית, בהמתנה לפגישה, כמה דקות חולפות, והשוטרים מגיעים. תקשיב, אין לך מה להיות. דרום תל אביב, אני יכול לנוח, פה אני לא יכול לנוח. אבל למה אתה מבקש ממני לעזוב כאילו מקום ציבורי שמותר לי להחנות פה? לפי איזה חוק, אחי? לפי איזה חוק? אתה יכול להראות לי את החוק שמראה לי שאסור לי להיות פה? אתה שמחשיב עם אותך, אדם חשוב, אז אתה לא תהיה פה, נקודה. אתה רוצה לנוח, יש לסיני מסיק, אתה נוח מצגיעת יותר מיותר. סיני כבר בשולגה. אנשים מחשידים אותך, אדם חשוד. יגאל אזולאי איתנו עכשיו. יגאל, שלום. שלום וברכה. טוב, אני רוצה להתחיל מהסוף לרגעים האלה שראינו, שאתה מקיים את הוראת השוטרים וזז מהמקום. השפלה, כעס, איך לתאר את התחושה הזאת שלך, יגאל? כן, תיארת נכון. השפלה, כעס, הכל. אני מחייל לא נתקלתי עם המשטרה, זה היה נראה לי סיפור הזוי. מעולם לא נתקלתי איתם, אבל ההרגשה היא ש... ההרגשה היא שבאמת מההתחלה הסתכלו עליי בתור אחד השם, אפילו לא לרגע, כאילו לא חשבו שאני סתם עובר אורח תמים. ומה שאמרת זה נכון, זו הייתה הרגשה של השפלה בהחלט. אבל תסביר לי איך יגאל אזולאי מבת ים, שיש לו פגישה ברמת השרון, הופך להיות חשוד בעיני השוטרים. מה בדיוק קרה שם? תסביר לנו. אין לי מושג, את האמת שאין לי מושג. אני פשוט הגעתי לפגישה חצי שעה קודם. החלטתי להחנות את הרכב אליה ולהישאר בתוך הרכב עד שהפגישה תגיע. לא יכלתי להיכנס לפגישה לפניה. כן. ומאז התחיל כל הסיפור ההזוי הזה. תוך חמש דקות ניגשה אליי דיירת שם ששאלה אותי מה אני עושה פה, שליתר דיוק היא שאלה אותי מחפש משהו. אמרתי לה שלא, היא נכנסה לחניה הפרטית שלה. חמש דקות אחר כך הגיע שוטר על אופנוע, שאל אותי שאלות הזויות, אמר לי, השאלה הראשונה שלו מולי הייתה מי אתה? אמרתי לו, יגאל, נעים מאוד. אומר, אוקיי, אפשר תעודת זהות, נתתי לו רישיון נהיגה, שאל אותי איפה אני עובד, אמרתי לו איכן אני עובד, שאל אם יש לי גם כרטיס של מקום העבודה, להוכיח שאני באמת עובד שם, במקרה היה לי, נתתי לו את הכרטיס, וזהו, ואז הוא שאל אותי מאיפה אתה, אמרתי לו מבת ים. באותו רגע כבר הבנתי שמשהו השתנה מה שאמרתי בת ים, ואז הוא שאל אותי מה בן אדם מבת ים עושה פה ברמת השרון ומסתכל על בתים. תשמע, זה, השאלה הזאת היא באמת הייתה הזויה בעיניי, אני לא יודעת איך לענות עליה, אני הייתי כולי בשוק. כן. אמרתי לו, הסברתי לו את הסיטואציה, שבאתי לפגישה מוקדם מדי, וזה הכל. אז הוא אמר לי, אז אתה בעצם מחנה פה. אמרתי לו, כן. טוב, תישאר באוטו, אני נשארתי באוטו, קרה בקשר, אחרי 2-3 דקות מגיעה ניידת עם שתי שוטרים. אז באותו רגע התחלתי לחשוב שבאמת אולי כדאי שאני אצלם את זה, כדי שאני לא אסתבך, כי אני הבנתי ש... קורה פה משהו. כן, מה שמדהים זה, יגאל, בתגובה של המשטרה, זה שהם אומרים שלאחר שהנהג עוקב לצורך בדיקה, הוא שוחרר לדרכו. כלומר, ההנחיה הזו, ההוראה הזו שאתה קיבלת לעזוב את המקום בלי שום סיבה, בעצם לא קיימת בגרסה הזאת של המשטרה, והיא מתועדת אצלך בסרטון הזה שראינו. כן, אני הייתי בשוק ששמעתי את התגובה של המשטרה. הדבר האחרון שהייתי מצפה ממשטרה זה לשקר. כאילו, משטרה אמורה לייצג את האמת. זה שקר גס, אפשר לשמוע בסרטון שהוא אמר לי בבירור, כן. אתה לא תהיה פה נקודה, אין לך מה לעשות פה נקודה, אם אתה רוצה לנוח, לך תנוח בסינמה סיטי. זה מילים שלא מדויקות, הוא לא נתן לי את האופציה להישאר פה. יגאל, זו גזענות כלפי מזרחים, איך אתה מגדיר את האירוע הזה? תשמע, אני לא יכול לקפוץ למסקנות, אני אומנם מזרחי, כן, אבל כן. מעולם לא נתקלתי בגזענות. אני בן אדם נורמטיבי לחלוטין ולא נתקלתי בתופעות של גזענות. אני, את האמת אני אגיד לך, קשה לי להסביר את העניין הזה, אני לא ארצה לקפוץ למסקנות, אני לא יודע איך להגדיר את זה, אני לא יודע. אולי, נראה לי שזה יותר קטע של מעמדות מאשר מזרחיות אשכנזיות. זה, לא ציינתי, אבל זה שכונה מאוד מבוססת, זה שכונה של עשירים. ברור. ממש כאילו מבוססת, כן. זה שכונה של וילות. זה פה נראה לי מתחיל ומסתיים כל הסיפור. אוקיי, יגאל אזולאי, תודה רבה לך. תודה, יגאל. כן, בכיף, תודה לכם.